אפליה מסוג אחר, מה קורה כאשר נשים עוברות טיפולי פוריות, צריך להתחשב בהם במקומות עבודה, יש חוק חדש שאושר אתמול בקריאה שנייה ושלישית בכנסת, היעדרות בשל טיפולי פוריות, בשורה גדולה להרבה מאוד נשים וגם לגברים שעוברים את זה איתן. עורכת הדין סיגל פעיל, מומחית בדיני עבודה ממשרד סיגל פעיל ושות, לצידך עורכת הדין חיה מנה, חברת מועצת עיריית רמת גן. טוב, תעשו לנו סדר מה זה קודם כל. יושבת ראש פורום הנשים שלה, ותכף נסביר מה זה ומה הרלוונטיות של זה לדיון. סיגל, בשורה גדולה? בשורה משמעותית בעיניי גם לנשים וגם למעסיקים לא פחות. משום שעד עכשיו... גם לבני זוגן של הנשים. נכון, מדובר בחוק שחל גם על האישה שעוברת טיפולי פוריות, גם על גבר שעוברת טיפולי פוריות. כמה נשים עוברות טיפולי פוריות בישראל? אני לא מכירה את הנתון הסטטיסטי, אבל זה הולך ומתגבר. מדינת ישראל מעודדת... הכי בעולם מעודדת. כל סיפור טיפולי הפוריות הולך ונהיה חשוף יותר, ויותר ויותר נשים, וגם גברים עוברים את זה, וגם לא מתביישים להגיד. זאת אומרת, אנחנו במגמת עלייה. מצד שני, עד עכשיו, למעשה עד אתמול, אישה שעוברת טיפולי פוריות, כשזה בדרך כלל כמה שעות, אולי אפילו שעה, רק הולכת לבדיקה לפני הטיפול, היא צריכה לממן בעצמה לא רק את הבדיקה והטיפול, אלא גם את שעת ההיעדרות שלה. בגלל שלפי החוק, היום הראשון של המחלה לא מזכה אותה בתשלום משום סוג, זה רק מהיום השני, והשלישי זה חצאי משכורת, והיום הרביעי זה כבר משכורת מלאה. זאת אומרת שכדי שהיא תוכל להרוויח כסף, היא צריכה... אני ממציאה סיטואציה, להגיד כאילו היא חולה ביום הראשון, היא לא מרגישה טוב, אולי היא קצת חוששת לקראת טיפולי הפוריות, ואז לעשות את זה ביום השני, השלישי או הרביעי. וזה מה שעושות נשים. זה מה שעושות היום נשים. אני רוצה להאמין שאין להם ברירה. ברור. כן, או פשוט על חשבונן לוקחות יום חופש. מי שמפסיד מזה זה המעסיק, וגם היא, משום שטיפול הפוריות, במקום להיות שעתיים והיא תחזור לעבודה ולקבל איזה תשלום, יכול להתפרס על פני יום, יומיים, שלושה, אולי אפילו ארבעה ימים. אז עכשיו בעצם החוק הזה אומר 40 שעות היעדרות בשנה. נכון, יש לה 40 שעות היעדרות בשנה. לכל אישה בישראל. לכל. שתרצה, כמובן, לעבור. זה לא הריון קבוצתי. כן, כן. נכון, לכל אישה או גבר, נכון, צריך להביא אישור מרופא. אז גם לגברים. לפוריות, כן. וזה מהשעה הראשונה. זאת החדשה הגדולה, זה מהשעה הראשונה, כשבעצם מהיום זה מדייק את הסיטואציה, את יכולה או אתה יכול ללכת לקבל את טיפול הפוריות, לחזור לעבודה. עלות לא מבוטלת למשק, למעסיקים. אני חושבת שזה בדיוק הפוך, משום שעד עכשיו צריך לעשות כאילו, ולעשות... לשקר, וללכת לכמה ימים של טיפולי פוריות, כשאתה לא באמת הולך לטיפולי פוריות בכל דקה נתונה, למעסיק לא יכול לעשות שום דבר בהקשר הזה, והעובד סופג את היום הראשון, כמו שאמרתי קודם, שני שלישי ורק רביעי מקבל מימון. חיה מנה, נפלא, מה הבעיה? קודם כל התיקון מבורך. בהחלט דבר חשוב, אנחנו, מדינת ישראל מעודדת ילודה, מעודדת טיפולי פוריות, אבל הבעיה שמדינת ישראל, שמוגדרת כמדינת רווחה, שיש לה מוסד לביטוח לאומי, במקום לשאת בעלויות האלה, מגלגלת את זה על המשק, על המגזר העסקי, שכל הזמן מקבל עוד ועוד ועוד גזרות, זה רק מצטרף לשורה של גזרות, כמו קיצור שבוע עבודה וגזרות נוספות. עכשיו, העניין הוא שבאמת, עם כל הרצון באמת להקל, עם כל הרצון להבין, צריך לקחת את הסיטואציה הזאת ולהבין שזה לא מחלה. אי אפשר להכניס לחוק דמי מחלה את כל הדברים, להגיד זו מחלה. כמו שיש חופשת לידה מוקדמת, שאישה יוצאת חופשת לידה מוקדמת וההסדר הוא מול ביטוח לאומי, אין שום סיבה שההסדר גם כאן לא יהיה מול ביטוח לאומי. אז הטיעון שלך הוא טכני? שזה... הוא לא, לא טכני, הוא מאוד מהותי, הוא מאוד מהותי ואני גם אסביר לך למה. בשנת 2017, 50,000 עסקים נסגרו. פשוט נסגרו. עסקים קטנים. עסקים קטנים, כן. קטנים, בינוניים. הקושי הגדול ביותר שלנו, עשינו סקר בלהב, הקושי הגדול ביותר של העסקים זה המיסוי, זה הרגולציה, זה הגזרות שמדינת ישראל ממשיכה להטיל עוד ועוד על העסקים בישראל. בעצם כל דבר שרוצים להקל עם העובדים הוא מבורך, אבל לא ייתכן שמגלגלים את זה על מגזר שלם, המגזר העסקי. אבל תגידי, כמישהי שהיא גם אישה, יושבת ראש פורום נשים, אין לך איזה קונפליקט פנימי כאן עם הבעד והנגד הזה? בוודאי, אני יושבת פה, אני גם חברת מועצת עיר שמחזיקה את תיק מעמד האישה והשוויון המגדרי, ואני יושבת כאן ואומרת, נכון, אני נקרעת מבפנים, ואני חושבת שזה מאוד לא נכון. הסיטואציה הזו שבה נשים צריכות לצאת לטיפולי פוריות, ובעצם איך אתם פתחתם את הדברים, אמרתם, הם ממנות את זה על חשבונן, אז לא צריכות לממן על חשבונן, אבל גם המעסיקים לא צריכים לממן את זה. מה שצריך להיות זה באמת
להסדיר את זה באמצעות הביטוח הלאומי. עכשיו, דבר מאוד חשוב, שחשוב שתדעו שיש רזרבות לביטוח הלאומי. יש כספים, זה לא שחסר כסף. יש רזרבות לביטוח הלאומי, הרזרבות האלה נכנסות לכללי. טוב, פה את פותחת את כל הצגה, מרוב שהם טובים בכסף, מי שמקבל ביטוח לאומי מתעשר מזה. פשוט מצבה מצוין. מה שאני רק חשוב לי לציין ולומר, זה שהיום ב-10:30 בבוקר אנחנו נקיים מסיבת עיתונאים להב. אני חושבת ש... מה זה להב? בוא נגיד. משקת העצמאים ובעלי העסקים, בראשה עומד רועי כהן, ואתם בדרך לפוליטיקה. אנחנו חושבים שהגיע הזמן שתהיה נציגות למגזר העסקי. גם אתם רוצים לכנסת? גם הם. ב-10:30 הם מוזמנים. ב-10:30 תדע שהם רוצים לכנסת. אני חושבת שהגיע הזמן באמת שהמגזר העסקי יהיה לו ביטוי בכנסת, כי לא יכול להיות שאת כל ההחלטות מקבלים שכירים, שבראשון לחודש מקבלים משכורת, בעוד שאנחנו בראשון לחודש צריכים לשלם משכורת. רגע, עוד מפלגה? זה מה שיעזור? מה אתה כל כך מופתע? אני מזמינה אותך לעקוב ב-10:30 ולהתעדכן. אני רק אחזור וחשוב לי לומר כאן, שבאמת אנחנו מברכים על התיקון הזה, אבל אנחנו חושבים שהוא צריך להיות חלק ממכלול שלם של ראייה קולקטיבית שבה הביטוח הלאומי, שזה בעצם ביטוח שנועד לכל האזרחים כחלק ממדינת רווחה, צריך להסדיר את הנושא ולא לגלגל את זה. מילה אחרונה שלך, סיגל. כן, אני חושבת שזה לא הנושא. כנראה שעוד מעט הם ירכיבו את הקואליציה ויבטלו את החוק. אני לא הולכת לכנסת, קודם כל רציתי לחדש. עדיין לא. לא, לא הולכת לכנסת, ואני רוצה להגיד בהקשר הזה... הבת של חבר כנסת, נכון? נכון. איש גדול. נכון, תודה רבה. זכרו לברכה. תודה. בהקשר הזה, אני רוצה להגיד שזה לא... לא על זה הייתי הולכת בטיקט שלה, ואני מאוד מעריכה את העשייה המבורכת שלך, אבל הדלתא הכלכלית פה על המעסיק היא דווקא לא גדולה. זה לא כמו קיצור שבוע עבודה, אולי גזרות אחרות שאני... זאת אומרת, זה לא מה שהיא מוטטת את העסק. לא על זה הייתי טוענת את עצמי. זה הקשה שעברת גם. בהקשר הזה כל הכבוד למחוקק. תודה רבה, חברות. תודה רבה לשניכם. טוב, אנחנו...